אדם עשה צדקה, צדקה תציל ממוות, גמרא מספרת שמה. על שמואל ואבלט, הסיפור הידוע, ששמואל היה הולך בדרך עם אבלט, שמואל האמורה היה מאוד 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 מומחה גדול בכל האסטרולוגיה וכולי, כל העניינים הללו וכל האסטרונומיה, והוא למעשה היה אומר על עצמו, נהירין לי, שבילין דרכיה כשבילין דנרדה, אני מכיר את השבילין של הכוכבים, את כל המהלכים שלהם, כמו שאני מכיר את הדרך שלי הביתה. אתם מבינים מה זה אחד שמכיר את הדרך הביתה? הוא יודע בדיוק איפה יש סיבוב, הוא יודע הכל. ואבלט גם היה חוזה בכוכבים, חברו של שמואל, אבל היה גוי. פעם הלכו ביחד, שמואל ואבלט, ואומר לו שמואל לאבלט, אבלט אומר לשמואל, אתה רואה את הבן אדם הזה? אמר לו, כן. אתה רואה מה שאני רואה? אומר לו, כן, אני רואה. מה אתה רואה? אומר לו, רואים שהוא הולך לכתוב עצים עם החברים שלו, והוא לא חוזר הביתה, הוא ימות. כך אומר לו אבלט לשמואל. אומר לו שמואל, תקשיב טוב, אם הוא יהודי, יש מצב שהוא חוזר. הוא אומר, אתה השתגעת, אנחנו שתינו רואים בכוכבים, ואתה יודע שאין דברים כאלה, אם נגזר הוא מת. הוא אומר לו, אם הוא יהודי, יש מצב שהוא חוזר. אמר לו, אתה יודע מה, אתה מעצבן אותי, בוא נשב פה ונראה אם יש דבר כזה, שמישהו שבכוכב נגזר עליו והוא יחזור, אני לא ראיתי דבר כזה, בוא נמתין. הם הולכים לכתוב עצים, שיירה של חבר'ה, מגיעים ליער, גרזנים, כותבים עצים, חוזרים הביתה, כולם. אחד מהם לא נהדר. אבלד, בוא נעזור, כתוב שהוא צריך לעבוד בכוכב, איך זה יכול להיות? אומר לו, שמואל, בואי נע. אמר לו, מה עשיתי? מה אתה רוצה? מה עשיתי? בוא רגע. אמר לו, תגיד לי, מה אתה? יהודי? אמר לו, אני יהודי, בטח יהודי. תגיד לי, בוא רגע. תביא לי את המסע של העצים שיש לך על הגב. היה לו תרמיל עם עצים, הוא פותח אותו, יש בפנים נחש צפע עמת. הוא אומר לו, אתה יודע שזה היה צריך להרוג אותך? אמאלה! אבל תדאג, הכל בסדר. בכוכבים כתוב שאתה צריך למות. אתה לא צריך לחזור. מה המעשה הטוב שעשית היום בזה שחזרת הביתה? זה לא יכול להיות סתם. אומר לו, אני אגיד לך את האמת, שתבח שמו לאט, באמת, היה לי היום ניסיון גדול ועמדתי בו. לא, מה קרה? אומר לו, תראה, אנחנו יושבים כל יום לאכול, כל חוטבי העצים, כל יום מישהו תורו לסדר את האוכל של כולם. אחד מסדר את המנות של כולם שהביאו מהבית מה לאכול, והשאר עובדים, הוא קורא להם ואז יושבים לאכול. הוצאתי את של כולם, והנה אני רואה שבתיק של אחד אין כלום. ועכשיו אם הוא יישב, הוא יתבייש, הוא יתבזה שאין לו אוכל. וידעתי מה לעשות. והייתי כל כך רעב, אבל לקחתי את המנה שלי ושמתי אצלו, וכשהם באו אמרתי להם, אני כבר אכלתי, לא אכלתי לחכות לכם. והוא אכל. אומר לו שמואל, הפיתה הזאת שנתת לחבר שלך, הרגה את הנחש הזה. תדע לך, הוא צדקה, תציל ממוות. הצדקה משנה ומזיזה מערכות שמיים. רבותיי, צדקה תציל ממוות.